העולים שמגיעים לישראל יודעים שהקושי העיקרי בדרך להשתלבות בחברה היא התעסוקה. התסכול גובר כשמדובר באקדמאים, והפער בין העבודה שם לעבודה כאן גדול. מי שמסייע להם היא עמותת גבהים, שדואגת לליווי אישי ולא עוזבת אותם עד שהם מוצאים עבודה. הכתבה של שרה בק. שלום. יש רעיון עבודה? תודה רבה. I hope that I will be brilliant and I will try to find a job, but I'm a bit reluctant because מעיב הוא לא טוב מאוד, as you know. אני לא יודע איפה. רמי היה מנהל קשרי לקוחות של חברת תעופה גדולה בספרד. בחדר ממול. הוא ניהל עשרות אנשים בתקציבי ענק, אבל עכשיו, לקראת ראיון העבודה בארץ, הוא נבוך כמו טירון מתחיל. אסנת told me to emphasize on my studies, on my experience. אסנת היא החונכת של רמי. ואנחנו פה, ואנחנו נהיה ביחד. עכשיו אני שמח מאוד. הם הכירו דרך עמותת גבהים, עמותה שמחברת לכל עולה חדש בעל כישורים גבוהים, מאמן אישי מעולם העסקים הישראלי, שיעזור לו בג'ונגל שוק העבודה בארץ. My fear is to arrive to that point when I would have to take any job that comes, even though it's not that relevant, and that I would end up not really happy about it. המאמן של אוליביה זה ערן גורן, איש עסקים בעל ניסיון רב, ונראה שהיא בידיים בטוחות. למי שאני לא פונה, הוא מיד מתייצב. בקהילה שאני בא, אין אחד שלא מבין שזה צורך לקלוט אותם. זה נכס בלתי רגיל. שבוע אחר כך ערן כבר סידר לראיון בחברת השקעה גדולה. רגע לפני הוא נותן לה טיפים. There are not enough people in Israel who know global markets very well, so don't underestimate yourself. קשרים זה תמיד דבר טוב. שותף של ערן מסדר לה ראיון נוסף. היא דוברת צרפתית, עבדה ב-JP מורגן בפריז ובלונדון, ומה שהייתי מאוד מבקש זה אם תוכל לפגוש אותה. He's very active. I think he set it as his own challenge to find me a job, so it's really motivating for me. We had like 20 countries implemented. And you manage people, right? Exactly. רמי התכונן היטב לראיון, לא משאיר להם מקום לספק. Hello, how was it? Okay. I need a glass of water. רמי הציב לעצמו מטרה, את הראיון הבא הוא רוצה לעשות בעברית. אוליביה כבר הרחיבה מאוד את מעגל המכרים שלה. המאמנים שלהם בכל מקרה לא מתכוונים לעזוב אותם עד שימצאו עבודה שמתאימה לכישורים שלהם. פרויקט יפה.